שלום לכם. אנחנו רוצים לדבר בפרק הזה על אינסוף. אבל מה זה אינסוף? זה מושג רב משמעי עם היבטים רבים בפילוסופיה, באומנות וגם במתמטיקה. אפילו בתוך המתמטיקה יש במושג האינסוף כמה משמעויות. אז לפני שאני הולך להגדיר דברים פורמלית, אני רוצה לספר סיפור שהמציא המתמטיקאי דוד הילברט, שבא לתאר את הסוג של האינסוף שנדבר עליו והדברים המוזרים שהוא מאפשר. הילברט מספר לנו על בית מלון שיש בו אינסוף חדרים. מה שזה אומר מבחינתי הוא שיש בו מסדרון עם דלתות, כך שלכל מספר טבעי חיובי קיימת דלת עם המספר הזה עליה. בתחילת הסיפור שלנו כל החדרים דפוסים. כלומר, כבר יש לנו אינסוף אנשים שמשוכנים בתוך המלון הזה. ועכשיו בא איש חדש ורוצה להתארח. בבית מלון רגיל, בסיטואציה כזו שבה כל החדרים דפוסים ומגיע אורח נוסף, היו נאלצים לגרש אותו או לשלוח אותו להירדם על שולחן הביליארד. אבל בסיפור שלנו המלון הוא אינסופי, ולהילברט יש פתרון פשוט. הילברט מבקש מהאורח בחדר מספר 1 לצאת מהחדר. האורח קצת מופתע, אבל משתף פעולה. ותוך 5 דקות מפנה מהחדר את החפצים שלו. עכשיו האורח החדש נכנס לחדר מספר 1 שהתפנה. האם הבעיה נפתרה? ובכן, היא נפתרה עבור האורח החדש, אבל עכשיו נוצרה לנו בעיה חדשה עבור האורח שהיה קודם בחדר 1 ועכשיו הוא די ממורמר. אז הילברט אומר לאורח שהיה בחדר מספר 1 להיכנס לחדר מספר 2. במקום הדייר שנמצא עכשיו בחדר מספר 2 וצריך להתפנות ממנו. עכשיו, עדיין יש לנו בעיה עם אורח אחד בלי חדר. אז הילברט חוזר על אותו התעלול עם חדר 3. מכניס את האיש מחדר 2 לחדר 3, אומר לאיש מחדר 3 להתפנות. וככה הילברט יכול לחזור עוד ועוד ועוד על התעלול. וזה מבטיח שכל אחד מהאורחים במלון ימצא את עצמו בסופו של דבר עם חדר ממנו לא מגרשים אותו. סוף הסיפור? קרוב לוודאי שאתן רוצות לומר לי שאני מרמה. אמנם, אם נסתכל רק על החדרים הראשונים, נראה שהסיפור נגמר. אבל אנחנו יודעים שבהמשך יש מהומה שמתקדמת עוד ועוד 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 ולא נגמרת אף פעם. אני אומר על זה שאני דוחק את השגיאה לאינסוף, ושזה פותר את הבעיה. אבל על מי אני עובד? זה לא נשמע פתור. אז הנה גרסה שונה של הפתרון, שמתמטית היא שקולה לגמרי. במקום לעבור חדר חדר ולגרש אנשים, כשמגיע האורח הראשון למלון, הילברט משתמש במערכת הכריזה של המלון, כדי לתת הודעה בו זמנית לכל החדרים. ובהודעה הזו הוא מבקש מהדייר של כל חדר לעבור אל החדר שמימינו. תוך 5 דקות כל האנשים יוצאים מכל החדרים. כולם עוברים צעד אחד ימינה, נכנסים לחדר שמימינם, שעכשיו הוא פנוי, ועכשיו כל החדרים שוב דפוסים, למעט חדר מספר 1 שהוא פנוי והאורח החדש יכול להיכנס אליו. כל התהליך לקח עכשיו בדיוק 5 דקות, לא אינסוף זמן. אז מה הולך פה? איך התפנה מקום יש מאין? התשובה היא שאינסוף הוא דבר מוזר. אבל חכו, עוד לא ראינו עד כמה הוא מוזר. כי בקושי הספיק האורח להיכנס לחדר וכבר מגיעים 2 אורחים למלון. אוקיי, אז מה עושים עכשיו? אותו דבר כמו קודם. כורזים ומבקשים מכל האנשים לעבור 2 חדרים ימינה, ואז האורחים החדשים יוכלו להיכנס לחדר, והכל טוב. ואם יבואו 3 אורחים חדשים, גם עם זה אפשר להתמודד באותה הצורה. ואם יבואו 1,000,000 אורחים חדשים, גם עם זה אפשר להתמודד באותה צורה בדיוק. ומה אם יבואו אינסוף אורחים חדשים? מה אם פתאום מגיע אוטובוס אינסופי של אנשים? כלומר, שיש בו איש לכל מספר טבעי. האם את זה הילברט יודע לפתור? אולי אתן יכולות לפתור אם ניקח הפסקה? זה שיא המתח.
אז בואו נעצור כאן ונמשיך בפעם הבאה. להתראות בינתיים.